מוריי ורבותיי, זה שיעור מאוד חשוב. מי שיכול להתקרב, שיתקרב. עוד יותר להתקרב. עם הלב, עם הנשמה. גם פיזית עם הכיסא. שוט הרב אייל. אני רוצה לענות לשאלה ששאל אותי הרב רן לפני כמה ימים. מזועזע כולו. יחד עם הרב אלישע וולפסון. שאף על פי שאיננו כאן, הוא פה תמיד. שאלה ששאלים אותי הרבה מאוד אנשים, ואני רוצה לשתף אתכם בשיקולים שלי, להבין איך זה שתמכתי בהקמת ממשלה באמצעות הערבים. איך יכול להיות דבר כזה? במיוחד היום, שאנחנו מדברים בו, שזה יום שהיה הפיגוע במעלות, שבו נהרגו, נרצחו, נטבחו 22 תלמידים מצפת במעלות, באכזריות לא נתפסת. תגיד, אתה עם הפראי האדם האלה, אתה רוצה לעשות ממשלה? אתה רוצה לשים את הצוואר שלך בידיים שלהם? שאלה קשה? נכון? מאוד. ואני חייב לכם תשובה. אני רוצה לענות לכם את התשובה. מאוד. בייחוד הרב, אפשר לחדד את השאלה, שאם באמת הממשלה זה כמו, נגיד, עיריית אפולה, אז הם צריכים לדאוג לביוב, לניקיון, אז זה משנה, העיקר זה שנדאג לדברים, ושיגיעו תקציבים, ומה זה משנה בדיוק? אבל אם אתה כן חושב שהממשלה זה איזשהו... משהו קדוש. חשוב, עם משמעות, שעכשיו היינו ביום העצמאות, שבאמת קרה פה איזה משהו, והממשלה של ישראל היא צריכה לבטא איזה משהו של הלב של עם ישראל, אני יודע מה, אז איך אתה... הייתכן? אני מצטרף לשאלה של הרב אייל, הייתכן? אתה הרב? מילא אחרים, אתה? אבל בכלל, מתוך שאלה מאוד קשה. ואני מהרהר, בודק, שואל את עצמי את השאלה הזאת כבר למעלה מחודש, לומד, שומע, קיבלתי חומר רב, על האידיאולוגיה של התנועה האסלאמית, מאין באו ולאן הם הולכים ומה מחשבתם. קיבלתי ציטוט על כל ההתבטאויות שלהם, בין בעברית, בין בערבית. קיצור, אחרי כל זה, זאת המסקנה, ואני אסביר לכם גם למה. ואני יודע שהנפשות פה מאוד סוערות, אז אני אבקש, ככה, תראו דורגע את הלחץ, תפתחו את הלב, תפתחו את האוזניים, אחר כך תכניסו גם את הרגש, בסדר? עכשיו, לפעול על פי השכל. אני רוצה להציע לכם לעשות כמו רבי עקיבא. כמו רבי עקיבא שהוא ראה את השואלים או את המונה של רומי, שאין דבר, אין דבר יותר מרתיח דם אשר לראות את השואלים יוצאים מקודש הקודשים. או לראות את המונה של רומי. אבל מה שעשה רבי עקיבא, מה שכולנו מבינים, שהוא הסתכל על התמונה במקרו, לא במיקרו. מה שקוראים זום אאוט בלשוננו, כן? הסתכל על התמונה היותר רחבה, ואומר, השואלים זה זמני. הילדים המשחקים ברחובותיה, זה מה שיהיה. אני אמור להסתכל על התמונה הרחבה, במקרו ולא במיקרו. ברור שאני אתייחס אחר כך גם למיקרו, לשואל, אני לא מתעלם ממנו. אבל התמונה המרכזית היא המקרו. מה קורה בתמונה הגדולה? התהליך הגדול. אז אני רוצה ברשותכם לנתח את התהליך הגדול שקורה, בעולם
לא משנה איזה פרק זמן תבחרו, לי קל לדבר על 47 שנים. למה 47 שנים? כי זה בדיוק הזמן שהיה פיגוע במעלות, לפני 47 שנים. אבל כל נקודת זמן שתבחרו, מה שאני אומר, אתם תראו שזה נכון. קחו 10 שנים, קחו 50, קחו 100 שנה, מתי שתרצו. בואו נדבר על 47 שנים. מה קורה ב-47 שנים האחרונות בעולם הערבי? מה קורה ב-10 השנים האחרונות בעולם הערבי? מה קורה בשנה האחרונה בעולם הערבי? אז מי שמסתכל, רואה שתי תנועות גדולות, מאוד משמעותיות. תנועה אחת, הכי ניכרת, הכי בולטת, הכי חזקה, זה התפוררות והתרסקות. לבנון, לפני 47 שנים, הייתה נקראת שווייץ של המזרח התיכון. כלכלה של העולם הערבי כולו התנהלה דרכה, הבנקים, המסחר, הגשר בין אירופה למדינות ערב היה לבנון. שווייץ, כך קראו לה, זה היה הביטוי. שווייץ של המזרח התיכון. מה שקורה היום, נכון להיום, קריסה מוחלטת. זאת אומרת, אין חשמל, אין מים בברזים, אין חלב בסופרמרקט, אין לחם במכולת, על כל כיכר לחם יש מכות. אנדרלמוסיה, הבנקים קרסו, המדינה חדלת פירעון, פשוט אנרכיה מוחלטת מקצה לקצה. אין יום שלא הורגים שם מישהו במערב, זה רובן, זאת אומרת, אחמד הורג את מוחמד, ומוחמד הורג את אבדאללה, אבדאללה את מוסטפה, כל יום פיצוצים, אין יום שלא מתפוצץ שם איזה מחסן נשק, לא מעצמו, כן? יד איש, לא יודע, אפשר לקרוא לזה באחיו, אבל יד איש בשני, זה פשוט בוקם וולקה, מדינה מתפרקת, זאת מדינה שהיא האיום הכי גדול על ישראל היום. כאן, מרחק לא גדול מעבר לגבול, יש 250 אלף טילים שמכוונים עלינו. אבל היד שאמורה ללחוץ על ההדק, הולכת ומתייבשת, מתפרקת. לבנון בהתפרקות. הצעירים שבה בורחים מעבר לים. כצפוי. זה מה שקורה ללבנון. מאז הפיגוע שהיה במעלות. בתהליך. שלא הולך לייצר. הוא לא הפתעה לנו. והרשעה כולה כעשן תכלה זה פסוק מהתפילה שכולנו מכירים אותו. והוא קיים, והוא קורה. וכמו שהוא קורה בלבנון, הוא קורה בסוריה. וכמו שהוא קורה בסוריה, הוא קורה בעיראק. ובאופן שונה קצת הוא קורה בירדן. היו שם אומות, כמעט את המהפכה, כולנו קראנו. תפסו אותי רואה את הבן דוד של המלך, שחותר תחתיו. ואותו דבר, איראן איבדה 90% מערך המטבע שלה. גם שם כל יום מתפוצץ איזה מקום אחר. כשהעיניים לתושות לכיוון ישראל, שבאופן פלא מצליחה להשמיד, להרוג ולאבד את אויביה בלי טבעות אצבעות. מה קורה בעזה? 50% אבטלה ו-50% חיים מצדקות. מה קורה בפרשת הפלסטינאית, ש-15 שנים אין שם בחירות, ועכשיו הראיס אבו מאזן הכנס עוד בחירות, ומהר מאוד הסבירו לו שהוא לא הולך לעבור את אחוז החסימה, אז הוא ביטל את הבחירות, הוא העדיף דיקטטורה. מה זאת אומרת דיקטטורה? הוא חי בווילה ששווה עשרות אם לא מאות מיליונים. וילה מטורפת, כן? לא במה שהוא עבד, הוא המציא איזה פטנט או משהו. עשק את כספי העם שלו, והם חיים בעוני, בבערות, בנכשלות, בטמטום, ברוע, בשנאה. זה מה שקורה לעולם, העולם הערבי מתפרק. הערבים לא הבעיה שלנו. כן, שתדעו. מספרים, סיפר לי חבר, קוראים לו יגאל,
מחברון, קוטאי, הוא אומר לי פעם, לפני 50 שנה, נסעתי עם הרב לוינגר, שלחו להקים את קריית ארבע, את חברון, והייתה, היינו משפחה אחת בבית מלון פארק. משפחה אחת, לא היה עוד מניין, בטח לא 100, לא 1,000, לא אלפים, עוד לא הייתה התיישבות ביהודה ושומרון, כמו היום יש למעלה מ-800,000 מעבר לקו הירוק. אז לא היה אפילו 100. אני נוסע איתו, יש שם הרבה ערבים, אמרתי לו, הרב לוינגר, מה נעשה עם כל הערבים האלה? הוא מרים את הראש, מסתכל ימינה, שמאלה, אומר, אני לא רואה אף אחד. מה, הוא עיוור? לא. הוא הסתכל כמו רבי עקיבא. רבי עקיבא לא הסתכל קצר, הסתכל רחוק. אומר, אין להם סיכוי. הם עבודים. אין להם צ'אנס. זה לא שיהיה, לא יהיה פיגוע פה או פיגוע שם. בדיוק שיהיה, וזה כואב. וכל אחד עולם מלא. אבל כשאתה מסתכל במקרו, אתה מבין שאין להם עתיד. הם הולכים וקורסים ויורדים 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 ויורדים. ובמקביל, ב-50 השנים האחרונות, אולי ב-10 השנים האחרונות, אולי בשנה האחרונה, ישראל עולה ונוסקת ועולה ונוסקת בכל פרמטר שתיקח אותו. ודאי במעמד הבינלאומי שלה. ודאי בכלכלה, ודאי בצבא. ודאי ברפואה. זאת המציאות שאנחנו חיים בתוכה, והיא לא הולכת להיעצר. המאבק עם הערבים זה מאבק של אתמול, לא של מחר, לא של היום. אין לנו מאבק איתם. שבקה לרביה דמנפש נפיל. הגמרא אומרת, תעזוב את השיקור, יפול לבד, חבל לך לדחוף אותו. והוא נופל לבד. עם מה יש לנו מאבק? עם הבלבול בינינו. אם זאת הבעיה. פה הבעיה. עם ההבנה של התפקיד של עם ישראל, של השליחות של עם ישראל, לזכור מאין באת ולאן אתה הולך, זה מה שאתם לומדים פה בישיבה, לבין אנשים אהובים כאחים, שלא זכו ללמוד כאן בישיבה, ולא בשום ישיבה אחרת, ולא זכו להיחשף למה שאתם נחשפתם, והם רוצים שתהיה פה מדינת כל אזרחיה. זה היעד, הם חותרים עליו, הם משקיעים בו לא מיליונים, מיליארדים. גם לזה אין קיום בסוף. אבל עכשיו זה המאבק. המאבק עם הערבים הוא לא מאבק. הם קורסים לבד. אין שום צורך להילחם בהם. זה לא שאין צורך. יש צורך, ודאי. תפוס מחבל פה, תפוס מחבל שם. אבל אתה נאבק עם אנשים שהולכים, איך אמר לי פעם, אברהם סיני. עם מי אתה נאבק? יש לך חטא שלוש ולהם יש נעלי ספורט. לך יש מרכבה ולהם יש חומוס. זה בכלל לא קנה מידה של מאבק. מי זה עזה? כלום, הם מקבצי נדבות עולמיים. מקבצי הנדבות העולמיים זה עזה. עומד שם חלד משעל או מישהו ומאיים, זה בדיחה האיומים שלו בכלל. הרי לא צריך אפילו לראות עליו טיל אחד, רק לסגור את הכפתור ואין לו חשמל. לסגור את השער ואין לו לחם. הוא האיום שלנו, הבלונים שלו. הם לא האיום שלנו. הם לא, המאבק הוא בתוכנו, פנימה, בנפש שלנו, זה פה ההתמודדות. אין לנו שום מאבק איתם. גם הר הבית זה לא הם בכלל, זה אנחנו. אז זה אנחנו.
הרשות הפלסטינית זה אנחנו, ריבונות זה אנחנו, זה אפילו לא טראמפ, לא ביידן הסינילי. זה לא הם, זה לא אירופה הקורסת. זה אנחנו מול עצמנו. ועל זה המאבק. עוד צריך לדעת. יש בעולם הערבי תופעה, אני לא בונה עליה, אבל היא קיימת. של אנשים שמתפכחים ומבינים שדבר אלוהינו יקום לעולם. זה ההסכם, מה שנקרא הסכמי אברהם עם האמירויות. לא שאני הולך שם את הראש שלי בידיים שלהם. אבל יש פה ניצנים של התפתחות. אתם פה בישיבה בבית המדרש הזה, שמעתם פה יושב שייך, ויראה לכם איך מתוך הקוראן, פה בשולחן הזה, ישב פה שייך ויראה פה לישיבה, לבחורים שהיו בישיבה לפני כמה שנים, איך בקוראן כתוב שנבואת משה אמת וברית האבות קיימת, ואיך ארץ ישראל שייכת לעם ישראל, ואיך ייבנה בית המקדש השלישי, מתוך האמונה שלהם, שהם אומרים שמוחמד הוא נביא האלוהים. נו, אם הוא מביא את דבר האלוקים, איך אתה מתחכם במה שהוא אומר? אז הביאו כל מיני מסלפים למיניהם, ששילפו את הקוראן, ואמרו לו, אתם לא ישראל, אתם יהודים. זה משהו אחר. לא עליכם זה מדובר. תמשיכו לסלף. אתם שומרים שבת, אתם אוכלים בשר וחלב, אתם לא אוכלים בשר וחלב, אתם... דמיונות. פיהם דיבר שווי, ימינה ממין שקר. אבל יש התפכחות. וצריכים לטפח את ההתפכחות הזאת בתוכם. זו תנועה. שאנחנו יודעים שבסופה יש מה לעשות תשובה. אנחנו לא בונים על זה יותר מדי בניינים רבי קומות. אנחנו מודעים אבל התהליך הוא לא הפתעה לשום אחד מאיתנו. זה התהליך, התהליך הזה קיים, אנחנו מכירים אותו. זה תהליך שצריכים לדעת שהוא קיים והוא אמור להיות והוא מתרחש והוא מתקיים. אנחנו צריכים לדעת לא להילחם את המלחמות של אתמול. להתמודד עם מה שקיים מול עינינו עכשיו, ומי שאמור לשאת את ה... להוביל את הקרב הזה, זה אתם. זה לא קרב עם אויבים, זה קרב רעיוני, זה קרב תודעתי, זה קרב מול מיכאלי שחושבת שצריך לפרק את המשפחה, ואם אנחנו לא נקבל תמיכה מבחוץ של רם, היא תהיה שרת החינוך. והיא תחנך את רביבות ילדי ישראל, שאבא ואמא, זה לא חייב להיות משפחה, כמו שאתם מבינים. ויעשו על זה סרטים ומחזות, ותקציבים של מיליונים. עם זה יש לנו התמודדות. יש לנו התמודדות עם אנשים שחושבים שצריכים להשליט פה דיקטטורה שיפוטית. לא משנה מה העם בחר, אנחנו יודעים מה האמת, ונכתיב לכם את האמת. לא פחות. אתם הנבערים. אתם הילידים. אנחנו, האליטה, נכתיב לכם מה נכון, מה לא נכון. תבחרו את מי שאתם רוצים, אתם הביביסטים. אתם עדר. אתם לא חושבים, אנחנו החושבים. יש אג'נדה כזאת, זה לא כל עם ישראל. יש כאלה שיש להם עריצות, עריצות במחשבה שלהם. אותם צריך לעצור. איתם יש התמודדות. הם אלה שחתמו עכשיו, בימים אלה, על כך שהערבים שפלשו לשטחים לא להם, ובנו בתים לא חוקיים,
מכיוון שהם לא יהודים, הם ערבים, צריך לחבר אותם למים וחשמל. לתת להם בתי ספר. זה בית המשפט העליון הגבוה והצודק. אבל אם הם היו יהודים, צריך להחריב, להשמיד, להרוג ולאבד את הבתים שלהם. וזה צדק. ומערכת המשפט המעוותת הזאת, אנחנו צריכים להתמודד. לא להחריב, אלא לבנות כמו שצריך. וזה בידיים שלנו. זאת ההתמודדות. קל להתמודד עם ערבים. קל לברוח להתמודדות מולם. קל לזרוק עליהם אבנים. קל לצחוק עליהם. אבל זה לבחור את השדה הלא נכון. אנחנו לא בהתמודדות מולם. לשמחתנו. זו מלחמה שעברה כבר. יש לה ספיחים, יש לה שיריים, אני לא מתעלם מהספיחים והשיריים. רק אתמול ביקרתי, אתמול בערב, את הבחור מאיתמר ש... פרא אדם, חיית מדבר, ירה בו כדור בראש. זה כואב מאוד. אני מכיר את הבחור הזה. חמד בחורים. מלאך קטן עליו. ברור שזה כואב, וצריך לתפוס את הערבים האלה ולזרוק אותם, את כל הכפר שלהם. איך אומר הרב ליאור? למדבר, זה המקום המתאים להם. פראי מדבר. אני חושב שהוא צודק. אבל צריך להבין, זה לא מאפיין. הם רעים, הם מחנכים אותם לשנאה. הם מנסים בכל דרך להבעיר את השנאה. אבל מי שיושב להם על הורידים, זה אנחנו. שיחס לבתים שלהם ומוציא אותם בלילה, זה אנחנו. אולי לא מספיק חזק, אני מסכים. לא מספיק תקיף, אני מסכים. אבל זה לא בגלל שהם חזקים. זה בגלל שאנחנו לא למדנו מספיק. ואת הלימוד לא לימדנו מספיק. ואת הרוח לא העצמנו מספיק. אז עכשיו בשלב הזה נלחם את הקרב האבוד, האבוד מבחינתם. ואת הקרב שיש מולנו אנחנו נשכח אותו, זה המאבק עכשיו. האם תשים אנשים אחים טובים, אהובים, אבל עם אג'נדה מעוותת, ברשות משרד החינוך, ברשות משרד המשפטים, ברשות משרד הביטחון, ברשות משרד לביטחון פנים, זה מה שתשים? זה המאבק היום. וזה מאבק שכדי להגיע אליו, עלינו כיתה. ברוך השם עלינו כיתה. כי מאבק עם אחים, זה מצד אחד כואב כי זה אחים, מצד שני זה אחים. אנחנו עושים אותו באהבה. באהבה, אבל בנחרצות, בפיקחות, בהיערכות, בהתבוננות, כמו שאמרנו מקודם, לראות את המקרו ולראות את המיקרו, לקרוא את מה שקורה בעולם ולראות מה שקורה פה. זה מלחמה גדולה. אי אפשר להזניח אותה. לכן אני חושב שזה מה שצריך לעשות. נעים, לא נעים, מי שאל אותך? אתה יכול להגיד, אני שב אל תעשה עדיף? מי הרשה לך? מי הרשה לך שב אל תעשה עדיף? מה זאת אומרת שב אל תעשה עדיף? כמו שאחד יבוא למירון, יראה את הרמת הזה, לא יודע את מי נציל קודם, את רובן או את שמעון, שב אל תעשה עדיף. מה נגיד לו? נכון? איך אתה יכול לומר? יש לך כעת התמודדות. בשביל זה הכשירו אתכם פה כמה שנים. שזה אתם יושבים בישיבה, שזה אתם לומדים תורה, שזה אתם שומעים שיעורים.
להעצים את הנפש, להעצים את הרוח, לדעת איך מציבים ערכים, ערכי אמת, מול ערכי שווא. מול הערך שאומר שהדבר הכי חשוב זה הלהט"בים. ועכשיו, אחת הקצינות הבחירות, כותבת לכל החיילים והחיילות, משיח בא, יש שופט שעשה שינוי, ניתוח לשינוי מין, כמה צריכים להריץ אותו? מה זה? זה לא תמימות. זה מישהו מנסה להנדס לנו את התודעה. ואנחנו נשב עכשיו בחיבוק ידיים, במאבק הזה, נוותר עליו. למה? כי פעם היה לנו מאבק עם הערבים. אדם צריך לראות, לקרוא מפה, ולראות אותה בשלמותה, ולהבין אותה, לדעת מה המאבק שלו. ולכן, אמרתי, ואני עדיין אומר, בצורה הכי ברורה, שמנהיג שלא קורא מפה, טועה. טועה. מנהיג חייב לדעת לקרוא את כל המפה. לראות את כל התמונה. להבין את כל המפה בזמן נתון, בוודאי להבין תהליכים שקורים במרחב שסביבנו. ודאי להבין את התהליכים שעוברים על העולם הערבי, ובוודאי ובוודאי להבין את התהליכים הרוחניים שעוברים על החברה הישראלית. ואני מדבר איתכם, אתם, כי אף אחד פה לא יכול להגיד, אני לא מ"פ, מ"מ, מתק, מחת, מגד, גדונר בהתמודדות הזאת. זאת ההתמודדות שעומדת לפניכם, שעומדת לפניי, שעומדת לפני כל הישיבה. אם נעשה אותה נכון, המאבק עם הערבים ייגמר בדקות. אם נעשה אותה נכון, המאבק עם עזה נגמר בחמש דקות. חמש דקות זה נגמר. עזה? חמש דקות. טלפון אחד למנכ"ל חברת חשמל, נגמר הסיפור. פקודה אחת למפקד השערים והגשרים, נגמר הסיפור. כבר ככה יש הגירה שלילית של עשרות אלפי ערבים מעזה כל שנה, לאירופה כמובן. כבר ככה יש הגירה שלילית של ערבים יהודה ושומרון לאירופה ולמקומות אחרים כל שנה. כבר ככה הילודה שלהם בהתמוטטות, בוודאי מול הילודה היהודית. ילודה יהודית ביהודה ושומרון היא יותר מפי 1.5 מהילודה הערבית. ובמגמת עלייה. ואצלהם זו מגמת ירידה. חוץ למשמעות המספרית, יש פה משמעות עצומה, רוחנית. מתי יש ילודה? כשיש אמון ויש עתיד. שיש אמונה, שידיעה שאנחנו הולכים קדימה. מתי אין ילודה? כשיש ייאוש ואין עתיד. וחבל להביא ילדים לעולם כל כך רע ואכזר. שם הילודה, בכל העולם המוסלמי בירידה. בוודאי ביהודה ושומרון, בוודאי בעזה. המקום היחידי בעולם שיש עלייה בילודה, זה בישראל, והכי הרבה ביהודה ושומרון. יש פה תהליכים שחייבים להכיר אותם, וחייבים ללמוד אותם, וחייבים להבין. אני אומר לכם, אתם, התלמידים, אתם אמורים להיות מובילי העם בדור הבא. אולי גם בדור הזה. חייבים לקרוא מפה. חייבים ללמוד לקרוא מפה, לא רק בפני השטח, אלא בעומק השטח, לקרוא אותה תלת ממדית. חייבים לקרוא אותה, להבין אותה, להבין לאיפה היא הולכת,
ולהבין מה חלקנו בתהליכים האלה. בשום אופן לא צופים. מתחילים כצופים. בסוף כמובילים. זהו, בתמצית ובקיצור, ההסבר להחלטה. אני משתף אתכם בהחלטה שלי, בנבחי הנפש של ההחלטה, כי אני חושב שאתם צריכים, תצטרכו יום אחד לעמוד, אתם, בפני צמתים כאלה, וזה תת לכם כלים לדעת איך לקבל את ההחלטות. תודה לכם, שלום.